בוקר טוב, עוד בהערת פרשת בראשית, אבל באמת עם הפנים לפרשת נוח, כי בסוף פרשת בראשית, באמת אפרופו הקטסטרופה המתקרבת על האנושות, אז מופיע כבר שם נוח, והשם שלו נוח, אומרת התורה, אבא שלו נתן לו את השם הזה בגלל שנוח, נקרא את שמו נוח לאמור, זה ינחמנו ממעשינו, מצפון ידינו, משהו שכתוב שם. עניין של נחמה, נון ח' מלשון נחם. מעניין שהמילה זה שם היא מאוד מאוד מודגשת בצורה שאין לה אח ורע בתורה כולה ואולי אפילו בתוך התנ"ך כולו, כי יש שם שני טעמים על המילה הזאת. שני טעמים על מילה אחת בתברה אחת. זה. והשני טעמים הם הזכוכית מגדלת הזו שנקראת תלשה, והשתי בננות, הקרניים האלה למעלה שנקרא שני גרשים. ולא מספיק זה, אלא עוד אומרים לנו שצריך להתאים קודם את השני גרשים ואחר כך את התלשה. שני גרשים זה זה, תלשה זה זה, אז צריך לחבר אותם, וצריך לחבר דווקא את הטעם שכתוב אחר כך השני עם הראשון, ואז נהיה זה. מוזר. מה הסיפור פה? טוב, אז קודם כל זה מטעמיה של תורה, מהסודות של התורה. הטעמים זה באמת הדבר הכי גבוה שיש שם, בתורה. והם מכניסים טעם להכל, אבל הם מאוד מאוד מסתרים. אנחנו לא יודעים הרבה על זה. אבל מה שבטוח זה ש... פתאום חשבתי על זה ש... אמרתי, בכל התורה כולה, אולי אפילו בכל התנ"ך, אין תופעה כזאת. אז באמת גם אין תופעה כזאת כמו נוח. אנחנו מתכוננים עכשיו לפרשה שבה בעצם כל החיים כולם מועברים דרך ספק, דרך איזה נקודה פצפונית יחידה ומיוחדת בכל היקום כולו, טבע כזו שאפילו ביחס לכדור הארץ הקטן היא כל כך קטנה שאי אפשר לראות על המפה, וכל החיים הם עוברים דרך הצינור הצער הזה. זה ינחמנו. נוח, היחיד המיוחד, הוא מיוחד, יום טוב.